לחיזבאללה יש עוד יכולות מסוגים שונים. התפקיד שלנו הוא לטפל בכל אחת מהן, אבל קודם כל אנחנו מתמקדים ביכולות האסטרטגיות שלו, אלו שהסיכון שלהן לעורף הישראלי גדול יותר. אנחנו נשאף שהמערכה תהיה קצרה, קצרה ככל הניתן, ולכן אנחנו תוקפים בעוצמה מאוד מאוד גדולה. לצד זאת, אנחנו צריכים להיות ערוכים גם לזה שזה ייקח יותר באורך רוח. תפקיד שלנו בסופו של דבר הוא להשיג את מטרות המלחמה ולהשיב את תושבי הצפון בביטחון לבתיהם, ואנחנו צריכים לעמוד במשימה הזו. אני מסיים עכשיו ביקור באחד מבסיסי המודיעין שלנו. אני חייב להגיד שאני מתרשם עמוקות מהעבודה שנעשתה, ואני מתרשם לא פחות מהעבודה שתעשה. אנחנו נמשיך להכות בחיזבאללה. ואני אומר לעם בלבנון, המלחמה שלנו לא איתכם, המלחמה שלנו עם חיזבאללה. נסראללה מוביל אתכם לסף התהום. אמרתי לכם אתמול להתפנות מהבתים שבהם הוא שם לכם טיל בסלון ורקטה בגראז'. מי שיש לו טיל בסלון ורקטה בגראז' לא יהיה לו בית. אבל אני אומר לכם דבר נוסף, הוא גורם לכך שהמדינה שלכם נמצאת בסכנה. תשתחררו מאלפיתה של חיזבאללה. תשתחררו מאלפיתה של נסראללה. לטובתכם.